כבר, כבר קול. למדנו שאנחנו יכולות לעקוף את זה שהאתר הזה של החברים עם התמונות, עם הפרצופים, לא נותן לנו לעלות ישירות לקבוצה שאנחנו רוצים, אבל כן, אז יש את לפחות 2 דקות של ממש, הבת של מולטיטאסקינג, אז ממש. מעניין, מעניין מה מה עבר שקורה להם עכשיו. בראש, כשבאמת, למי זה שייך הדבר הזה שהם החליטו, שהאומץ לשאול למי זה שייך. אז למי זה שייך זה שהחליט שאי אפשר ישירות לעשות את זה לפייסבוק, כאילו, מה? מה זה יוצר? מה זה ייצור? האמת, עד שככה תשתפי את זהו, כל ה... עשינו זאת. עכשיו בואו יש. נתרכז. כן, זה כזה, אמרתי, טוב, תכף אני הולכת לעשות את זה למלא. תעשי את זה את. זהו, בשיח תדעו הזה. לכם שכדי להגיע להיות איתכם פה בלייב, אקסיס בדיוק, ישראל, אנחנו המאמצים. עוברים הרים של עמודים, של שיתופים, כדי להביא את התוכן הכי עכשווי אליכם פה. סתם ולא סתם. אז אני חושבת שכשעלה לי הכותרת הזאת, טוב, קודם כל היה קורס בארס גלובלי ענק אתמול, כן, לפני 24 שעות. שאני לא התאפקתי ושאלתי את מאיה כמה דקות איך היה וזה, וישבתי ככה והקשבתי ואמרתי, אין על הברס, אני מאוהבת. ועל דיין, גם. אמ, ו... ובאמת, אחת הבקשות הראשונות אחרי קורס הברס, או ההמלצות, או האפשרויות, זה לעשות 3 ימים של למי זה שייך, ותמיד, תמיד כשדוקטור נכון. דיין מנחה את הקורס הזה, הוא צוחק על אנשים של, אוקיי, אני אגיד לכם את זה, ואתם תתעלמו ממני, וזה איזשהו מעגל חמוד כזה של באמת האומץ לחיות מתוך למי זה שייך, שאני חושבת שזה גם, כן, זה כאילו מתאים לכל תקופה, כן, אבל כאילו התקופה הקיימת בארץ, כאילו זה באמת אומץ לא לקנות דברים, לא לדעת שזה לא שלך, להיות וואו. מוכנה להיות זאת שלא חיה בפחד, כאילו זה באמת סוג של אומץ שאנחנו לא מדברים עליו יותר מדי, וגם חשבתי וואו. שאנחנו יכולות להעלות אולי דוגמאות, כי היופי באנשים שעולים פה לייב, זה שאנחנו עוברים את המסע הזה בעצמנו, ושלא התחלנו מהנקודה הזאת, והתחלנו מהנקודה שהאמנו שכל המחשבות, רגשות שאנחנו חווים הם שלנו. ואנחנו עדיין לפעמים מאמינים, לגמרי, עד לגמרי. היום, גם אנחנו. לגמרי. ועם זאת, המוכנות הזאת היא להכיר במקומות שאנחנו כבר יודעים לזהות שזה לא, שבחרנו אחרת, וזה גם כל כך מעודן שלפעמים אנחנו אפילו לא נותנים לזה מספיק תשומת לב, במובן הזה של כאילו לפעמים אני יוצאת מתוך משהו ב-20 שניות עם למי זה שייך הזה, אבל, ולא מכירה כמה הבחירה הזאת היא גדולה ואמיצה, במובן הזה של יכולתי להיות עם כאבים יומיים, אם לא הייתי בוחרת לשאול את השאלה הזאת ב-20 שניות האלה. האם זה תמיד עובד? לא תמיד. לא. לפעמים אני אשאל את זה לגבי משהו פיזי או רגשי, ואני צריכה לעבור תהליך אחר, אבל האם לפעמים הקסם הזה מתרחש? כן, וזה המקום שאנחנו כאן לדבר על איפה הקסם כן מתרחש. אני יכולה, מהמם, עם ההקדמה הזאת, להגיד שבא לי להגיד על התסכול רגע שנייה עם הקסם, אבל גם בתסכול יש קסם, שלפעמים כשיש לי כאבי ראש, ואני אומרת למי זה שייך, או שאומרים לי, וזה לא עובד, וזה מעצבן אותי, שזה בעצם מחזק את מה שאמרת, זה לא עובד. ואני יודעת שזה לא שלי, אבל זה לא עובד לי, וזה לא עובר לי יומיים, שלושה באמת, ואני יודעת שזה לא שלי, כאילו... אז אפשר גם מה עוד אפשרי, או איזה עוד כלי, או איזה עוד משהו. כאילו באמת לראות, אז אנחנו נדבר על למי זה שייך, וזה, וזה להמשיך ולתרגל ועוד ועוד ועוד. אולי יש לך איזו מודעות מעניינת על זה. כאילו על הקטע של כששואלים למי זה שייך, אולי גם תכף נסביר על זה קצת מה זה אומר, ואז להחזיר לשולח עם מודעות, ומה קורה כשזה לא עובד לנו. כן. אז
אז באמת נזכיר, זה כלי של Access Consciousness, אנחנו לומדים לשאול למי זה שייך, ואם זה אפילו משנה טיפה את האנרגיה של, נגיד, אוקיי, אני יושבת עכשיו עם מחשבה שאני מבואסת על הבת שלי. סתם, לא באמת מבואסת עליה, אבל זה מה שעלה. אז אני יכולה להיות עם זה, ואני יכולה להיכנס לזה עוד, ואני יכולה להתחיל לשאול למה אני מבואסת עליה, ואני יכולה, כאילו, זה המקום שאנחנו בונים את ההר על איזשהו משהו שחולף כאן אתם יודעים, אפילו במדיטציה מדברים על המחשבות האלה שחולפות. על העננים, כן. ואפשר להגיד שזה השדרוג של להבין שהעננים האלה לא שלנו בכלל. אז אוקיי, אז במקום לשבת ולבנות... רגע, הנה בדיוק, רגע, יש פה איזה ענן שעובר, זה שלי. לא, זה לא שלי בכלל. כן, כי זה ממש. באמת מעניין, וואו. כאילו כשאנחנו שומעים על זה לפני כן מתחומים אחרים, עדיין אנחנו מדברים על המחשבות כאילו הן שלנו, ובשבילי זה היה שדרוג ענק, לשמוע נכון. גם את האפשרות או את השאלה של רגע, מה אם הענן הזה לא שלך בכלל, או מה אם נגיד משהו אחד מאוד חזק שלמדתי באקסס, זה שנגיד עולה לי איזושהי תחושה של עצב נגיד, ואז אני מצרפת אליה מחשבה מתוך החיים של הסיפור שלי במרכאות, ואז אני מדביקה את זה לרגש הזה, כך שאני הופכת את זה, שזה כאילו יהיה יותר רלוונטי לי, ואז ככה אני קונה את זה. לעומת, שוב, 10 צעדים אחורה, למי שייך העצב הזה. אוקיי, הוא לא שלי. Next, כאילו, זה עד כדי כך מהיר, יכול להיות, שוב. אנחנו נדבר גם על מקומות שזה לא. ולמי שייך הצורך הזה בלהיות עצוב גם, נגיד. וגם בגלל זה האומץ הזה, כי אם מיכל עצובה ואני לא מזדהה עם העצב שלה, אז היא יכולה לכעוס עליי, היא יכולה לפגע ממני, היא יכולה להפריד אותה ממני, שמה זה אומר עליי, שאת לא אמפתית, שאת לא, כן, כל מה שמתלווה לזה. שלא אכפת לך ממני, כל הדרמות, כן. כן, וזה הכל קשור לקשרים אנושיים, כאילו האומץ שלי לא, או החוסר אומץ שלי לא לבחור משם, זה רק מתוך קשרים שיש לי עם אנשים אחרים, כביכול, כן? כי אחר כך כשאנחנו כן מתחילים לבחור בזה, אנחנו מעוררים השראה אולי באנשים אחרים לבחור אחרת. ומה שלמדתי בבית, ומה שלימדו אותי שאני צריכה לעשות, ואיך אני אמורה להתנהג, זה ממש מין בליל כזה, שבתוך כל מה שעכשיו אמרנו, איפה אני? מי אני? מה אני בכלל? וזה באמת השורש של הכל. שכשאנחנו שואלים באמת למי זה שייך, אנחנו בעצם, מגניב, איך אני אוהבת את השיחות שלנו, מאיה? acknowledging, כי זה מעבר זה באמת כל פעם אפילו עוד צורה של גילוי, בתוך כלי ששתינו מנחות כל כך הרבה פעמים ושמענו כל כך הרבה פעמים, וכל רגע זה כזה, אז באמת, כשאנחנו שואלים את למי זה שייך הזה, אנחנו בעצם מזמינים את עצמנו להכיר את עצמנו יותר, או להכיר מי אנחנו. כי האוטומט שלנו זה צריך, רוצה, אני, שלי, אבל מי אני? מה אני? מה באמת שלי פה בכל הסיפור הזה? וזה משהו שהתעסקתי באמת ביומיים האחרונים, כנראה גם התחברתי לאנרגיה של למי זה שייך. ממש יצא לי כמה פעמים, אני אתן באמת, יש לי 2 דוגמאות, אחת שעולה לי באמת, פתאום הסתכלתי על הבטן שלי, ממש, ואמרתי, יואו, היא זה, היא פה, היא שם, והתחילו לי כל מיני קולות, ורגע לפני עשיתי סשן בעצמי, קיבלתי ברס בעצמי, והיו מלא נקודות מבט מעניינות שאני צריכה ללכת לרופא, ולבדוק את זה, ולעשות כל מיני דברים שאמרו לי. ודקה אחרי זה פתאום אני מסתכלת על הבטן שלי, ואני איכשהו מדביקה את זה עם מה שקודם אמרו לי, ואז אני מתחילה להיכנס, ואז אמרתי, וואו, למי זה שייך? וגם כשמישהו מייעץ לעשות משהו, כאילו גם כשקיבלתי את העצות האלה ללכת ולעשות, וללכת לרופא ולהיבדק, אמרתי, למי זה שייך? האם זה מישהי שבאוטומט שלה ישר הולכת להיבדק על משהו, ואז אני קונה את נקודת המבט ואני אלך לעשות את זה גם, או שמה אני יודעת? מה מתאים לי? גם יכול להיות שיש מישהו שללכת ישר לרופא ירגיע אותו. אותי ללכת לרופא זה לחץ שאני אחר כך לא מתאוששת ממנו כמה ימים. באמת, כאילו, מתחיל עם מלא הפרעות שהן לא שלי, ואני מתחילה לקחת את כל מי שהיה בקופת חולים שזה לא שלי.
אז ברגע שאנחנו יודעים מה מתאים לנו, אז הרבה יותר קל לנו לבחור גם. אז באמת זה היה שני דברים כאלה, שמתוך למי זה שייך, ממש שמתי לב, וואו, איזה מזל שיש לי את הכלי הזה, ואני יכולה רגע לבחור בעצמי. זה לא שמה שאמרו לי, או נכון או לא נכון, או טוב או לא טוב, או אדיב או לא אדיב, או לא רלוונטי. כאילו, באמת לא משנה להיכנס לכל זה, אלא מתאים לי, לא מתאים לי. למי זה שייך הדבר הזה, ההמלצה הזאת? זה הבן אדם שממליץ את זה, או שזה אני? או כל הקלטות האוטומטיות קלטת מספר 227, קלטת מספר כן, 336, אם כואבת לי הרגל, ימליצו לי ללכת לרופא, כאילו, כן. שוב. כל הרעיון עם כל הכלים האלה, עם כל השאלות האלה, זה להוציא אותנו יותר ויותר מהאוטומטים, וזה יכול להיות כזה מהיר ומגניב. ממש. ויש לי עוד משהו, עוד דוגמה מהצד השני, ששמתי לב שיש אנשים שלידם אני מתחילה להתנהג בצורה מסוימת. ואז אני מתחילה מראש להגיד, איי, כואב לי, אולי יש לי איזה בעיה, תגידי לי מה זה, אולי תפתרי לי, תצילי אותי. כאילו, אני ממש שמה לב שיש אנשים מסוימים שאני מתנהגת ככה לידם, וזאת גם מקום לשאול שאלה, למי זה שייך בכלל, הצורה הזאת שאני מתנהגת ככה? האם זו איזושהי ציפייה או משהו שקיבלתי? האם אני משכפלת איזו התנהגות של איזה דפוס של איזה משהו בתוך תקשורת בין שני אנשים? למי זה שייך הזה? הוא ממש כל הזמן מחזיר אותנו. הלכת למתקדמים. כן? סתם, לא, אבל זה באמת, יש את המורכבות הזאת, שכאילו, אנחנו תפשטי, נפעל. מאיה. לא, כי אני חושבת באמת הכלי הזה, הבסיס שלו זה באמת להתחיל להבין, לא כל מה שאני קולטת זה כן, שלי, לא כל כן. מה שאני מרגישה זה שלי, לא כל מה שאני חושבת זה שלי, ומהנקודת פתיחה הזאת באמת אנחנו מתקדמים, וזה הופך להיות עולם שלם של מה שאפשרי עבורי להיות באינטראקציה בין אישית, וואו. אבל זה באמת מתחיל מהדבר הזה של, רגע, אוקיי, זה שלי? אוקיי, לא, אולי זה לא שלי. אני מחזירה לשולח בצירוף מודעות. כן. ולהתחיל להרגיש את המרחב הזה שיכול להיווצר רק מעצם לשאול את השאלה. ו... וזה הדבר המעניין והמטורף שיכול להיות כיפי עם הכלים האלה של כאילו פשוט צריך לבחור, לשחק עם זה, גם אם זה נראה הדבר הכי מוזר, הכי משוגע, כאילו, וואלה, אני לא יודעת למה, הייתי כזה בן אדם כבד, כזה בן אדם לחוץ, כזה בן אדם עם כל כך הרבה רעש בראש, ומפה ועד עוד הודעה חדשה, ואפילו בהתחלה שהכלים לא עבדו לי, במרכאות אני רוצה להגיד, כאילו זה לא שישר הכל נהיה קל ועננים וקשתות ויוניקורנס, אבל היה נראה לי שיותר שווה לי להמשיך לנסות להגיד את זה מאשר לא. וזה גם חלק מהבחירה הזאת של האומץ של להגיד, וואלה, אוקיי, אז כל הרעש הזה לא עובד יותר עבורי, אז אני מוכנה לבחור הכל, לנסות הכל, לשנות את כל מה שהאמנתי שהוא הדרך היחידה עבורי להיות במציאות הזאת. אם וואו. אני חושבת שאני בן אדם לחוץ, אם אני חושבת שאני בן אדם שהוא overthinker, אם אני חושבת שאני בן אדם שתמיד מפחד מהדבר הזה, מה אם לא? למי זה שייך? למי זה שייך? מה עוד אפשרי? מי אני באמת? והמסע החקירה הזה של מי אני באמת, זה יכולה להיות ההרפתקה הכי מופלאה שתעברו בחיים האלה. זה יכול להיות משהו מגניב שאנחנו יכולות להציע לעשות באמת, זה עולה כאן, אבל 3 ימים כאלה של באמת למי זה שייך איתכם, עם שאלות שלכם. יש מצב שאנחנו נגיד לכם כל פעם למי זה שייך, אבל זה יהיה מעניין לתרגל את זה. כאילו, כן, זה באמת, יש קורסים מתקדמים לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זה באמת, קודם כל, למי זה שייך מופיע בכל הקורסים. אם אני לא טועה, אני חושבת שהוא לגמרי. גם יש בברס, גם אנשים ביסודות. שעושים 8 שנים כן, ומגיעים לקורס הכי מתקדם באקסס, ואז המייסד המופלא של השיטה יגיד להם, האם זה שלך? ממש, וזה מתסכל, כי באמת
כל הדרך עד לשם הגעתי בשביל שהוא יגיד לי את זה, מה, לא ידעתי את זה קודם? אז בגלל זה גם אני אומרת, אם אנחנו נעשה את זה, אפילו בתוך שיחה כזאת, אם נגיע לשאלה הזאת, זה עדיין כל פעם מחדש, גם אם זה מעלה איזה תסכול, זה, אוקיי. מבקש. זה כל כך נחמד לפעמים, זה לא אומר לא ללכת לרופאים, אבל זה כל כך נחמד לפעמים לשאול רגע, ואז להחליט מתוך מקום שהוא שלי, ולא לבזבז כל כך הרבה זמן ואנרגיה, ולעשות איזה משהו שהוא בכלל לא משהו שאני כנראה הייתי עושה. טוב, אז זו הזמנה מגניבה לתרגל את זה 3 ימים. יש אפליקציה כזאתי, Who does this belong to, שאפשר בחנות של האפליקציות, לחפש אותה, של Access Consciousness, הוא פשוט ישלח לכם רימיינדר, ואם תעשו Dan's Recommendation, אז הוא כל פעם ישלח לכם רימיינדרים, שזה ממש מגניב. ויש שם עוד משהו מגניב, שברגע שהם מפעילים את הסרטון של ההדגמה של זה, אני לא יודעת אם את שמת לב, אז יש שם איזה, לא זוכרת מה, ואז Who does this belong to? רואים את הדנדרליין, את הפרח הזה, שכמו זז הצידה, ואז כל האלה שלו עפים, וזאת המחשה ממש יפה למי זה שייך, כי פתאום רואים זה לא שלי, ככה פשוט. אז וזה יכול להישמע משוגע באמת, כאילו זה יכול להישמע משוגע. ממש. אני אומרת, מיכל, כואבת לי הבטן איפה שהווסת, ומיכל אומרת לי, למי זה שייך? זה יכול לעורר התנגדות, עצבים, וזה גם בסדר, כן? כאילו אנחנו לא מציעים את הכלים האלה למי שלא מעוניין. גם אפשר להתנגד, כן, בדיוק. אפשר להתנגד. אבל כמות הפעמים שאני באופן אישי חוויתי את הכאבים נעלמים, או את העצב נעלם, או את הרגשות נעלמים, זה מתחיל ליצור את הכדור שלג שבו את לא יכולה יותר להאמין לשיט של עצמך, נגיד את זה ככה. ממש, ובאמת אני אגיד רק שזה הדבר שאיתו התחלתי את האקסס, כשאני זוכרת התחלתי תהליך עם בת שבע צור, ואז היו לי באמת כאבי ראש, והייתה אומרת לי, למי זה שייך? והייתי אומרת לה, עזבי אותי, מה עכשיו למי זה שייך? תני לקחת כדור וזה יעבור לי. אז מותר. מותר להתנגד, והנה, תראו, בסוף לאן הגעתי עם ההתנגדות הזאת, אז תיזהרו לכל המתנגדים למיניהם, ראו, הוזהרתם. תודה. תודה רבה. עד נפגש שוב. העונג הבא. יאללה ביי.